שאיפה עמוקה דרך האף, ונשיפה לשלוח את רגל ימין לאחור, להתייצב ולאט לאט לרדת לישיבה, להניח כפות ידיים, להישכב חוליה אחר חוליה לשכיבה מלאה, כפות ידיים בצידי הגוף, לנתק ראש כתפיים שכמות, להאריך זרועות למעלה, לנתק שתי רגליים ל-90 מעלות, ואנחנו מתחילים לפמפם. 100. שאיפה, 2, 3, 4, 5, נשיפה. אז שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה, להצמיד יריחיים, אם אפשר ליישר ברכיים ל-45 מעלות, אם קשה, מכופפות ברכיים חזרה, עקבים יחד, אצבעות בנפרד, ללפף יריחיים, קצת וי קטן, בדיוק, ולהאריך רגליים. שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה, לנסות להתרומם עוד טיפה עם השכמות, עורף ארוך, קודקוד מעלה אל התקרה, עקבים צמודים, עוד פעמיים, שאיפה 2, 3, מנעד גדול במפרק הכתף, ללחוץ כלפי מטה, להאריך, להתרומם עוד טיפה, 2, 3, 4, 5, נשיפה 2, 3, לרדת חוליה אחר חוליה, לכפוף שתי ברכיים, להניח כפות רגליים על הקרקע, ליישר עד הסוף רגליים, להאריך את שתי הזרועות לאחור, ליישר את הרגליים, ליישר עד הסוף, לכווץ חזק ישבנים, להדק חזק את הבטן, לכווץ ולהצמיד עקבים יחד, שתי זרועות ארוכות לאחור, מתחילות להתרומם מעלה, וברגע שאנחנו רואים אותם, להצמיד צנתר אל החזה ולהתרומם חוליה אחר חוליה לרול אפ. ומהבטן להתחיל לרדת חוליה אחר חוליה, בשליטה. אז שתי זרועות עולות מעלה מעלה מעלה, וכשאנחנו למעלה ננסות למתוח עוד טיפונת, ואז להתחיל להשטיח חוליה אחר חוליה. ראש יורד אחרון, סנטר נצמד אל החזה, שתי זרועות עולות. והקצב קצת עולה, לגלגל את האגן לאחור, להשחיל זנב פנימה ולהשטיח חוליה אחר חוליה. אז בטן מתעדקת, לסובב אגן, להצמיד קשת, זו הפעם האחרונה. להתרומם up and over ולנסות עוד מתיחה קטנה כשאנחנו למעלה, ואז להתחיל להשטיח חוליה אחר חוליה. כשאנחנו למטה, רגל ימין עולה מעלה אל התקרה. מעלה מעלה גבוה, רגל שמאל ננעצת ברצפה בפלקס מתוח. זרועות אקטיביות לכיוון הרצפה. עורף ארוך, בטן חזקה בסקופ פנימה ולמעלה, ואנחנו מצליבים את הרגל סיבוב, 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 וחוזרים חזרה. פוינט ארוך ברגל ימין, פלקס ברגל שמאל. אז להצליב, לחצות את הגוף ולהסתובב. אז המטרה שלנו לשמור על הכל יציב, תוך כדי שהרגל הימנית נעה. סיבוב ולחזור. סיבוב ולחזור. בטן חזקה, עוד פעמיים, מייצבת לנו את המרכז. בפעם האחרונה להישאר יציבות עם רגל ימין, ורוורס, צד שני, רגל ימין נפתחת, סיבוב ולחזור. אם אתם מרגישות מספיק יציבות, מנסות גם להצמיד את העקבים בדרך למטה. מנסים שהעקבים ייגעו אחד בשני, לפני שאנחנו מעלים את הרגל חזרה, להבריש יריחיים, וזו הפעם האחרונה, להישאר עם רגל ימין למעלה, ולהחליף, להצליב רגליים, רגל שמאל עולה, ימין יורדת. פלקס ברגל ימין, על הקרקע. פוינט ברגל שמאל ארוכה למעלה. להצליב ולחצות ולעלות. לחצות ולעלות, להבריש יריחיים. בטן חזקה. בדיוק לסגור צלעות. לייצב את המרכז בזמן שהרגל מסתובבת. ליישר חזרה. מצוין. ולהפעיל את הארבע ראשי כדי לנסות ליישר את הברך כמה שניתן. להישאר עם רגל שמאל למעלה. לפתוח רוורס, צד שני. לפתוח ולחזור. לפתוח ולחזור. בשליטה ולחזור. עוד. בדיוק, להבריש יריחיים, להפגיש עקב בדרך למטה. אם קשה, מקטינים את הסיבוב. לא נותנים לסיבוב לגדול כל כך, אם אנחנו לא מצליחים לייצב את המרכז והקשת גדלה. פעם אחרונה להישאר עם רגל שמאל למעלה, לתפוס עם שתי ידיים, להצמיד צנתר אל החזה ולהתרומם לישיבה. ברכיים אל החזה, רולינג לייק בול. בואו נתקרב קצת קדימה.
מנח של כדור, ממש עגולים, עגולים כמה שניתן, ולנתק שתי רגליים, קודם כל לשמור על בלנס. אנחנו בבלנס, בדיוק. אם אתם מרגישים פה מספיק יציבים, אין שום רגישות בחוליות עמוד השדרה והחוליות העורפיות, אז אנחנו מתגלגלים לגלגול מלא, שימו לב, מהבטן להתגלגל לאחור ולחזור בשליטה חזרה, מעולה. אז לאחור ומהבטן עולים לא בתנופה, אלא מכוח הבטן. מצוין. אז אחורה ובשליטה על החזור. סנטר אל החזה, לא ליפול על העורף. לשמור את הבטן בסקופ כל הזמן פנימה ולמעלה. עורף ארוך, עוד פעמיים, חזרה. פעם אחרונה, להישאר בישיבה, לתפוס את ברך ימין עם יד ימין. היד השמאלית תופסת מעל הברך, מקרבת אותה למרכז. יד ימין מעל הקרסול מייצבת הצידה כדי שהיא לא תיפול, ואנחנו יורדים בזהירות חוליה אחר חוליה לשכיבה על הגב. סדרת הבטן, 5 תרגילים, רגל ימין קרובה אל החזה לחבק אותה, רגל שמאל מתיישרת עד הסוף קדימה. לנתק ראש כתפיים שכמות, להביט על הטבור או אל האופק, כמה שיותר רחוק לאחור. שאיפה דרך האף לחבק ולהחליף לרגל שמאל. שאיפה, נשיפה, נשיפה. אז שאיפה בימין, שאיפה בשמאל, נשיפה ימין, נשיפה שמאל. וכל הזמן לנסות להתרומם עוד טיפה למעלה. להדק עוד את הבטן, קודקוד אל התקרה. שאיפה, שאיפה, נשיפה, נשיפה. פעם אחרונה, ימין, פעם אחרונה לשמאל, לחבק את שתי הברכיים ולהתעגל כמו כדור, כמה שיותר עגול. דאבל אג סטרץ', שתי הברכיים מתיישרות, שתי הזרועות מתארכות לאחור, ולחבק את שתיהן פנימה, פנימה, פנימה ולמעלה. ושוב, להאריך גם זרועות וגם ברכיים, ולהתעגל כמו כדור. מצוין. רגליים ארוכות, זרועות ארוכות. עוד פעמיים. ליישר ולכפוף. פעם אחרונה, להישאר עגול, ליישר רק את רגל ימין למעלה, להתרומם עוד טיפונת. רגל ימין ישרה ולחבק את רגל ימין. רגל שמאל ישרה קדימה, אנחנו בסיזרס, מספריים. אז אנחנו מחליפים ומצליבים שתי רגליים מברישות ירך בירך. ולהחליף. אז לחיצה, לחיצה ושמאל, שמאל. ימין, ימין, שמאל, וננסות לעלות כמה שיותר לכיוון הקרסוליים, בדיוק. אז ימין, ימין, שמאל, שמאל. פעם אחרונה להחזיק מעמד, אני יודעת שזה מאתגר. שתי רגליים צמודות עולות למעלה, עקבים צמודים, כפות ידיים מתחת לראש. עולים עוד טיפה. אפשר רגע לרדת, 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 ולעלות, לעלות, לעלות חוליה אחר חוליה. אז החוליות יורדות ומתרחבות, לפרוס אותן על המזרן, ולעלות כמה שיותר גבוה למעלה. פעם אחרונה, להישאר למעלה, ועכשיו שני עקבים יורדים יחד, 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 הרגליים ארוכות יורדות, ועולות בשליטה, זה lower end lift, אנחנו יורדות, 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 עולות, וזה האחרון, לרדת, להישאר פה, קריס קרוס, מרפק אל הברך הנגדית. וסיבוב, להוציא את האוויר, ולנסות לסחוט עוד טיפה ברוטציה, ולהביט לאחור בתנועה איטית, slow motion, פעם לשמאל, פעם לימין, זו הפעם האחרונה לכל צד, לקרב שתי ברכיים אל החזה, וליישר עד הסוף רגל למתוח, לנשום. כל הכבוד. לקרב שתי ברכיים אל החזה, ליישר רגליים למעלה לכיוון התקרה, לתפוס את הירכיים ולהתרומם לישיבה. אפ לישיבה. פיסוק רחב, פלקס בכפות הרגליים, כפות הידיים קדימה. ומפה אנחנו בספיין סטרץ' פורוורד. ברוחב המזרן אפשר קצת יותר, אבל לא יותר מדי רחב. טיפונת לצמצם מחלוש. בדיוק. שתי זרועות קדימה. אנחנו כאילו עוטפות כדור ענק, מתעגלות לפנים ויורדות קדימה, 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 ולהזדקף, לבנות את החוליות חזרה אחת אחרי השנייה. אז שוב, יורדות ומותחות, לפנים, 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 עורף ארוך, ולבנות חוליה אחר חוליה בחזרה, כתפיים מחליקות מטה. ושוב, בפעם הבאה בואו ננסה להניח כפות ידיים על הקרקע, על הרצפה לפנינו, ומפה להחליק קדימה, לנסות להחליק עוד טיפה, עוד טיפונת, ואז לבנות את החוליות חוליה אחר חוליה, כתפיים יורדות מטה. פעם אחרונה, להחליק קדימה, קדימה,
ולהיבנות חוליה אחר חוליה, גב זקוף. מצוין. נכפוף שתי ברכיים, נתפוס את הקרסוליים מבחוץ. אל הבלנס, אנחנו באופן לג רוקר. אז להעביר משקל בין עצמות הישיבה לעצם הזנב. מצוין ורק להחזיק שם. להתייצב. משקל לאחור, בטן חזקה. מיכל כבר בדרגת קושי של מתקדמים, שזה בסדר, את יכולה לחכות לנו שם. אם אתם רוצות להתחיל בהדרגה, אז קודם ליישר את רגל ימין, ואז לכפוף אותה חזרה. ליישר את רגל שמאל, לכפוף אותה בשליטה חזרה, ולנסות ליישר את שתי הרגליים יחד. מצוין, לכפוף חזרה, ולרדת חוליה אחר חוליה לשכיבה על הגב. שתי רגליים עולות מעלה אל התקרה, אל השמיים המקסימים האלה, ומפה אנחנו מתאים את שתי הרגליים פעם לימין, טיק טוק, רק מצד לצד, ופעם לשמאל. אז הבטן מנסה לייצב אותנו, הישבן הנגדי מתנתק מצד לצד, אז בטן חזקה ורגליים אקטיביות, לנסות להפעיל את הארבע ראשי כמה שניתן, להאריך רגליים ולעטות מצד לצד. אם אתם מרגישות פה מספיק יציבות, נעשה את הקורסקו הקדמי. אז אנחנו מטות לימין, דרך הפינה השמאלית עולות חזרה, מתייצבות. מטות לשמאל, דרך הפינה הימנית, חוזרות למרכז. פוינט ארוך. עקבים יחד, אצבעות בנפרד, ושימו לב שכשאנחנו מטות את הרגליים, שני עקבים מנסים להישאר באותו קו. אל תיתנו לעקב אחד לנסוע מאחורי העקב השני. הם מנסה להתארך הרגל, להיות באותו אורך ואותו קו. לא לנתק ישבן. אנחנו בבסיס. רק צד אחד, סיבוב, פעם אחרונה לצד השני, לתפוס את שני הקרסוליים או שתי יריחיים מאחור ולהתרומם לישיבה. המסור שלנו. שתי רגליים נפתחות, פלקס מתוח, שתי זרועות ארוכות. תחשבו על מסור חד ויציב, אנחנו מסתובבים בטוויסט עמוק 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 מהמותן, החזה, ואז מתחילות לחתוך הטיה לפנים, זרת לזרת, לאצבע הקטנה של כף הרגל, מתרוממים, מזדקפים, מתארחים, וצד שני. אז הסיבוב קודם כל רוטציה עמוקה, ואז להטות את הגוף לחתוך, עוד יותר לחתוך, ורק אז להתרומם ולשחרר את כל הפלונטר הזה שנוצר לנו. אז שוב, רוטציה עמוקה, טוויסט במותן, ומפה הטיה קדימה לחתוך, לפנים, ולהזדקף. מצוין. אז זה קורה מפה, מתחילים מהמותן, ואז החזה, ורק אז הטיה קדימה, יד אחת לאחור, אחת לפנים, כתפיים למטה, בטן חזקה, ולהתרומם, זו הפעם האחרונה. שמאל, אנחנו מסתובבים עם יד שמאל לרגל ימין, סיבוב, להזדקף, להתארך, מצוין, לסגור רגליים. אוקיי, הטיה לאחור, במקום שאי אפשר יותר להדק את הבטן ולרדת חוליה אחר חוליה עד למטה, ומהבטן לעלות חזרה up and over, קוד לכיוון כפות רגליים, ומהבטן להזדקף רגע גב ארוך. נעשה את זה רק עוד פעם אחת. הטיה לאחור, להוציא אוויר, להתעגל, ומהבטן up and over. מצוין, להזדקף, ופליפ על הבטן. אנחנו מסתובבים על הבטן עם הפנים לצד השני, על האמות, לסינגל לג קיק, עורף ארוך. מפה רגל ימין מתיישרת ומתנתקת לשתי בעיטות אל הישבן. כפיפה, ליישר ולהניח. רגל שמאל עולה, ארוכה, חזקה, ישבן מקובץ לשתי בעיטות, בעיטה, ליישר ולהניח. נעשה את זה בקצב. ימין עולה לבעיטה, אל הישבן, ליישר ולהניח. רגל שמאל מתרוממת לבעיטה, לשמאל, ליישר ולהניח. עוד פעמיים. ימין עולה, כפיפה, לא לתת לאגן להתרומם. האגן נשאר צמוד. להרים את עצמכם מחגורת כתפיים, חזה מביט קדימה, פעם אחרונה לשמאל, ולרדת על הבטן. להניח כפות ידיים מאחורי הגב משולבות. בדיוק. אז אני מניחה את המצח או את הלחי, אפשר את לחי ימין, עקבים לישבן לשלוש בעיטות. 1, 2, 3, ליישר מרפקים וברכיים להתרומם עם החזה. ושוב, לכפוף גם מרפקים וגם ברכיים ל3, 2,
1, ליישר מרפקים וברכיים, להזדקף, סליחה. אוקיי, לקפוף, לקפוף, לקפוף וליישר להזדקף. פעם אחרונה, כפיפה, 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 להתארך כמה שניתן, הגב עובד פה חזק, להניח כפות ידיים בצידי החזה, בדיוק, רגליים ארוכות, ולהרים את עצמכם אל הסוון. מתרוממים כל אחד כמה שהוא יכול. יופי, מיכל, אין בעיה, כמה שאפשר, ואם יש איזשהו עומס על כף היד, אפשר להניח אמות. ולרדת חוליה אחר חוליה בחזרה. נעשה את זה רק עוד פעמיים. עולים, מרימים את עצמנו מעלה, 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 ובשליטה יורדים חזרה, וזו הפעם האחרונה, להתרומם, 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 ולרדת בשליטה חזרה. נעשה את דרגת הקושי הקצת יותר קלה, כפות ידיים לאחור, ומהבטן אנחנו, כן, בצידי הגוף, להרים את החזה, ולנסות קצת להתגלגל מכוח הגב, קצת קדימה, קצת אחורה, יופי. עוד פעמיים, ולהעביר משקל לאחור, הישבן על העקבים, למתיחה של זוקפי הגב שעבדו עכשיו מאוד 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 חזק. אז תנו להם מנוחה, להאריך את הגב, להאריך את הזוקפים. מצוין. ומפה אנחנו מסתובבים על הגב אל הגשר. אז פליפ על הגב. יופי, אז כפות ידיים בצידי הגוף, בטן חזקה. ואנחנו מצמידים כפות רגליים אחת אל השנייה, כפות רגליים צמודות. להשחיל זנב, ללפף יריחיים, להצמיד ירך לירך, להאריך את הקודקוד לאחור, את הזנב לפנים, ומכוח הישבן אנחנו מתרוממים אפ למעלה, כמה שיותר גבוה. זרועות אקטיביות, לוחצות את המזרן. בדיוק, בטן חזקה, ויורדים חוליה אחר חוליה, זנב יורד אחרון הכי רחוק שאפשר. אז אנחנו עולים מכוח האחורי עד למעלה, ברכיים רוצות קדימה, קודקוד מושך לאחור, בטן חזקה, ומתחילים להשטיח חוליה אחר חוליה. נעשה את זה רק עוד פעמיים. אז ישבן מתרומם למעלה, ברכיים רוצות קדימה, קודקוד מושך לאחור, ולרדת שהברכיים כל הזמן מושכות קדימה. מצוין, פעם אחרונה, נשאר רגע למעלה. הישבן נשאר חזק ויציב, רגל ימין מתרוממת למעלה, לא קורסים ממעגן, שומרים עליו. פוינט ארוך לכיוון התקרה, ישרה, פלקס מוריד עד קו הברך, פוינט מעלה. עם פלקס אני יורדת ועם פוינט אני עולה. אז פלקס מוריד, להבריש את הדרך למטה ולעלות בפוינט ארוך. פעם אחרונה, פוינט מעלה ופלקס מוריד, להישאר למעלה, לכפוף את ברך ימין, להניח אותה לקרקע, להתייצב ולנתק את רגל שמאל. שמאל ישרה, בפוינט ארוך. פלקס מוריד ופוינט מעלה. בפלקס אני יורדת ובפוינט ארוך עולה. להבריש את הדרך למטה ולהתייצב עם האגן. לשמור כל הזמן יציבות, בטן חזקה. עוד פעמיים, חזרה. פעם אחרונה, להישאר בפוינט ארוך למעלה, לכפוף את הברך ולהניח בשליטה, לרדת חוליה אחר חוליה. ליישר את יד ימין לאחור, ליישר את רגל ימין לפנים ולהסתובב ימינה. אנחנו בסייד קיק, מה שיותר נוח לכם. שתי רגליים ארוכות נוסעות את קדמת המזרן, 45 מעלות. רגל עליונה, שמאלית מתנתקת. בפוינט ארוך, רגל התחתונה בפלקס מתוח על הקרקע. שתי בעיטות, קדימה, עוד יותר קדימה ולאחור, לאחור. לפנים, לפנים, לחזור בשליטה. להתייחס גם לפשיטה לאחור, גם לתת לרגל לנסוע אחורנית. יפה. קדימה, קדימה, חוזרים לאחור. לאחור, לאחור. כן, אפשר דקה, טיפה לשם. ופעם אחרונה, להישאר רגל מעל רגל. עכשיו הרגל נוסעת עולה, מעלה, up and down, והיא יורדת גורפת. אז פלקס מעלה ופוינט מוריד. עכשיו בפלקס אני עולה, ובפוינט ארוך מנסה להאריך את הרגל בירידה. עולה בפלקס ויורדת בפוינט ארוך. עוד פעם אחת,
נשארת רגל מעל רגל ומתחילה בסיבובים. circles, ירך נצמדת לירך. להבריש אותן, ירך בירך. עוד בפוינט ארוך. הרגל העליונה בפוינט, הרגל התחתונה בפלקס מייצבת אותי. ומפה, סובב, לסובב, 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 לייצב מרכז, עוד 3, 2, רוורס, צד שני. אז להבריש יריחיים, להבריש, עוד, 4, 3, 2, לעצור, להעביר את הרגל קדימה מול החזה, לתפוס עם היד מבפנים, רגל תחתונה נוסעת אחורה. בפלקס מתוח, רק עולות ויורדות, up and down, רגל תחתונה, עולה, יורדת. להרים את עצמכם, כתף קצת החוצה. כן, זה ייתן לך יותר יציבות בכתף. up and down, פלקס מתוח. פעם אחרונה לעצור, פוינט ארוך, ועכשיו לסובב. לסובב, לסובב, לסובב. 4, 3, לסובב לצד השני. סובב לצד השני. לסובב, סיבובים מתוך הירך הפנימית. תרגישו כמה היא עובדת פה חזק. לעצור, נחזיר את הרגל לאחור, להסתובב על הבטן, כפות ידיים מתחת למצח. להריח רגליים לאחור, לנתק יריחיים מהקרקע, פלקס מתוח וביטים מתוך הירך הפנימית. לפתוח ולסגור, לפתוח ולסגור. פתח, סגור, פתח, סגור. בדיוק. עוד לפתוח ולסגור. עוד 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לעצור ולהסתובב לצד השני. הרוב מאחורינו. אז אנחנו על החלק האחורי של המזרן. 2 רגליים קדימה. כשמצלמים אותנו, אנחנו תמיד עושים את הדברים הרבה יותר מושלם. אז זה טוב. אנחנו ממש מנסים פה לדייק. אז 2 רגליים על החלק הקדמי של המזרן, הגב והישבן על החלק האחורי. מרפק מתחת לכתף, או שאנחנו מניחות את הזרוע ומניחות את כף היד. מה שחשוב פה זה להתרומם מהמותן. רגל עליונה מתנתקת לביתה גדולה, קטנה, וחוזרת לאחור לשתי בעיטות. אז לפנים, לאחור זה front and back, שומרים על יציבות, המרפק קצת לפני, כלומר מחוץ לכתף, ניתן לנו יותר יציבות. וקדימה, חוזרים לאחור, פעם אחרונה, מצוין, להישאר רגל מעל רגל, לסובב לטרן אאוט, לעלות בפלקס הפעם ולרדת בפוינט. אז עולים בפלקס ויורדים בפוינט. פלקס מרים, וכל הזמן הם מנסים לפתוח את המותן כמה שניתן אליי את הרגל, והמותן פתוחה וגבוהה. עוד פעמיים, יופי. פעם אחרונה, להישאר גבוהים עם המותן, רגל מעל רגל בפוינט, ולהתחיל לסובב, להבריש ירך בירך. ולהרים את עצמכם מפה. מותן גבוהה. הופה, עכשיו אתה מחזיק את עצמך חזק. ורגל מסתובבת. עוד 4, 3, לא ליפול לאחור. צד שני, לסובב, תנועה חזקה. להרים את עצמכם. 3, 2, לעצור. רגל קדימה, לתפוס אותה פה מאחור. מבפנים, כן. בדיוק, להשחיל. ומפה אנחנו מרימים, הרגל התחתונה חזרה אחורה, פלקס מתוח, ולעלות ולרדת כנגד המשקולת שנמצאת, הדמיונית שנמצאת מעליכן, ולהתנגד לה בעלייה. עוד 4, 3, 2, 1, פוינט עכשיו, ועכשיו לסובב. יופי. עוד, סובב, לסובב. 4, 3, צד שני, סיבובים מתוך הירך הפנימית. להרגיש את העומס בירך, מתנגדת. עוד 4, 3, 2, לעצור. להעביר את הרגל לאחור ולהתיישב עם הפנים אליי, אל הטיזר. וזה כבר נגמר. כפות ידיים קדימה. רגל ימין ישרה, לפנים. רגל שמאל נשארת על הקרקע. אז נתחיל בדרגת קושי קצת יותר נמוכה. אז אחת כפופה, אחת ישרה, אבל בגובה של הברך. רגל ימין בגובה של הברך עולה, וצמודות שתיהן יחד.
בדיוק. אנחנו יורדים כמו יו-יו, יורדים כדי מיד לעלות חזרה. אז לרדת ומהבטן להתרומם. הרגל נשארת על הקרקע. זו דרגת קושי קצת יותר נמוכה. פעם אחרונה, להישאר למעלה ולהחליף רגליים. אז ימין על הקרקע, שמאל ישרה. אותו דבר, יורדים כדי לעלות. יורדים כדי לעלות. יפה מאוד. פעם אחרונה, נשארים מעלה. ועכשיו אנחנו בשתי רגליים. אז שתי רגליים באוויר בכפיפה. יכולות להישאר כפופות. יורדים וגורפים מהצדדים מתרוממים לישיבה. בדיוק. אל הטיזר שלנו, לעלות להחזיק את עצמכם. פעם אחרונה, להישאר למעלה להחזיק 4, 3, 2, לרדת חוליה אחר חוליה, ולהסתובב פליפ על הבטן. סווימינג. אז מבט אליי, כפות ידיים, קדימה ישרות, הבטן נשאבת פנימה ולמעלה, שתי רגליים ארוכות לאחור, בטן חזקה, בדיוק, אנחנו פה מתארכות לאחור, מנתקות יד ורגל נגדית, ומתחילים לשחות, לפמפם יד ורגל נגדית. יד ורגל, השחיית חזה, יד ורגל נגדית, בדיוק. ימין שמאל, ימין שמאל, ימין, להתרומם טיפה עם החזה. ואפ, עורף ארוך, שכמות נמשכות ומחליקות מטה, מבט לרצפה. עוד 4, 3, 2, קצת יותר מהר עם הרגליים, קצת יותר לאט עם הזרועות. כף יד מביטה לכף יד. 4, 3, 2, ולשחרר. רגע לנוח, לנשום, להניח כפות ידיים בצידי החזה, להצמיד כפות רגליים, פלקס עמוק בכפות הרגליים, אנחנו בפרונט ספורט, אז להניח את הבעונות על הקרקע, בדיוק, לנתק יריחיים מהקרקע. אתם רוצות לעשות את פרונט ספורט המלא? מי שמרגיש שזה יכול להעמיס לו על הגב, מכופף ברכיים, קודם כל עולה לעמידת ברכיים ואז מנתק ברכיים. זוכרים? רגע אני אראה לכם איך זה. אז אם זה קשה, מנתקים ברכיים, מתרוממים ואז מניחים. בסדר? או לעלות כיחידה אחת. מה שיותר נוח לכם. אז אנחנו בפרונט ספורט, זו התמיכה הקדמית. מנתקים את רגל ימין, שוקעים עם רגל שמאל, עם העקב השמאלי למטה, מתרוממים חזרה ומניחים את רגל ימין. אותו דבר עם רגל שמאל. עולה, לשקוע עם עקב ימין, לעלות חזרה לצמוח, להניח את רגל שמאל. עוד פעם אחת לכל רגל. אז רגל ימין עולה, לשקוע עם עקב שמאל, להתרומם עם עקב שמאל, להניח את רגל ימין. פעם אחרונה ברגל שמאל עולה, אבל מרפקים נשארים ישרים. רגל שמאל עלתה, לשקוע עם רגל ימין, יופי, ולחזור חזרה, לכפוף ברכיים ולהסתובב לפנים למרמייד סטרץ'. מתיחת בת הים. תופסים את הקרסול, הנה. מרגישים את הסוף. אז ירך, שתי הברכיים אלינו, תופסת את הברך ומתארכת מעל ומעבר. מניחה את כף היד, מנתקת ישבנים ומתארכת לאחור. ושוב, לכפוף, מתיחה של המותן, להאריך. אז הישבן נלחץ והמותן מתארכת, מניחים את כף היד, מנתקים ישבן ומאריכים את הזרוע השמאלית לאחור, מביטים על כף היד האחורית. חזרה. עוד פעם אחת, לתפוס את הקרסול ולהתרומם up and over. מצוין. להניח את כף היד ולפתוח את המותן. אפשר גם ליישר את הרגל העליונה, קדימה. ואז המתיחה תהיה עוד יותר עמוקה, לדחוף את האגן קדימה ולחזור חזרה. בדרך אלגנטית מהברכיים מצד שמאל אנחנו מתרוממות ומסתובבות לצד ימין. יפה מאוד. מניחים את כף יד ימין כנגד הקרסול ומותחים. up and over, מצוין. ואז רגע, מתיחונת, יופי. מניחים את יד שמאל ומתרוממים עם האגן, דוחפים אותו קדימה. מביטים על כף היד האחורית. וחזרה. מתיחה. קודם כל למתוח, להתארך, להרגיש את האורך הזה במותן. להניח את כף יד שמאל ולפתוח, מצוין. אפשר ליישר גם את הרגל העליונה, מתיחה עוד יותר עמוקה. עוד פעם אחת. מתיחה, למתוח את הקרסול, up and over,
ולהתארך על הצד, לפתוח את המותן, להתרומם, לחזור חזרה. יופי, להסתובב אל החזית לכאן, אליי. לפני שאנחנו עוברים אל הסיל, להניח כפות ידיים לפנים, פונות אליי, ברכיים כפופות, כפות רגליים צמודות, ונתרומם אל השולחן ההפוך, להרים ישבן. את יכולה לעמוד? תראי מה שאת יכולה. יופי. ולרדת חזרה. נעשה את זה רק עוד פעם אחת. נתרומם, וננסה לנתק את רגל ימין אל החזה, ליישר אותה מעלה, לכפוף אותה, ולהניח חזרה. רגל שמאל אל החזה, לנסות ליישר, האגן קצת יורד, זה בסדר, לכפוף, להניח חזרה, לרדת, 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 להשחיל מהנמסטה. בואו נתחיל מנמסטה, להשחיל כפות ידיים בין הקרסוליים ולתפוס את הקרסוליים מבחוץ. להתעגל כמו כדור, סנטר אל החזה, להביט אל הטבור, גב ארוך, ורק להעביר רגע משקל בין עצמות הישיבה לעצם הזנב. בלנס, להתייצב. 3 מחיאות כפות רגליים. 1 מהירך הפנימית, 2, 3, להתעגל לאחור ו3 מחיאות מעל הראש. 1, 2, 3, מול החזה. 1, 2, 3, מעל הראש. 1, 2, 3, וכל פעם לנסות להתייצב. ומול החזה, 2, 3. מעל הראש, 2, 3. נעשה את זה עוד 3, 4 פעמים עד שתרגישו מספיק יציבים. עוד 3, 2, 1, ומעל הראש. ובזמנכם החופשי, שאתם מרגישות מוכנות, מצליבות רגליים, נועצות כפות רגליים ומתרוממות לעמידה. מסתובבות לכיוון המזרן, פוש-אפ, תרגיל אחרון. אז אנחנו בקצה האחורי, לוקחים שאיפה עמוקה. מתעגלים, כאילו אנחנו רוצות לעבור איזושהי גדר שנמצאת פה, לעבור מעליה, up and over, ולהתחיל לצעוד קדימה, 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 אל הפלנק. אפשר להניח ברכיים ולכפוף מרפקים. 1, 2, 3, לעלות, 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 ולהתעגל חזרה לעמידה סקופה. נעשה את זה רק עוד פעמיים. up and over, מתעגלים וצועדים, קדימה, קדימה. פלנק, פוש-אפ, 3 פוש-אפים מהמרפקים, להרים את עצמכם ולהתרומם לעמידה סקופה. נעשה את זה פעם אחרונה, שאיפה עמוקה לצמוח, להתרומם up and over, לצעוד קדימה, קדימה, קדימה. אנחנו בפלנק, כפיפה ואישור מרפקים, לעלות, לצעוד לאחור, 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 להתרומם, להתרומם, להתרומם. בואו ניקח שאיפה עמוקה לצמוח, להזרים אוויר דרך הלב. נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה עמוקה לצמוח, להזרים אוויר דרך הלב. פעם אחרונה, שאיפה עמוקה. ונשיפה. כל הכבוד לכולכם, אלופות ואלוף.